אני רוצה לתת לכם טיפ איך להתמודד עם התקפי זעם של ילדים, בכלל עם כעס בחיים, התקפי זעם ועם גמילה מטיטולים, ובמיוחד עם גילאי 3-4 ילדים לא קלים. אז יש לי ילד, יהודה שמחה, בן 4, ילד מתוק ושמח, אבל כשהוא מתפוצץ והתקפי זעם שלו, וואו, עד השמיים, כי הוא ילד עקשן, עקשן, עקשן. כל העולם יכול להתהפך. בקיצור, אני אשמח לשתף אתכם, אוקיי? דבר ראשון, אצלו הסוד, זה יכול לעזור לכולם בחיים, זה צחוק, אוקיי? יום אחד אני בדרך לעבודה, הוא צורח, לא, אני בדרך לקחת אותו לגן, הוא צורח וצורח, אין לי מושג על מה, אין לי מושג. אז אמרתי לו, יהודה, don't be a pickle, והוא מתחיל, אל תהיה מלפפון חמוץ, הוא מתחיל להתפקע מצחוק. אז המשכתי עם עוד מאכלים, פשוט זהו, שכח בכלל על החצי שעה הזה שהוא צרח. דבר שני שאשמח לשתף, הוא בדרך כלל לא עושה פיפי במיטה, אבל לפעמים בבוקר הוא עושה לי הצגות, לא רוצה לעשות פיפי, ואז הוא מתחיל עם התקף זעם שלו, כי הוא שומר את הפיפי מבפנים, כי הוא כזה ילד כזה עקשן ורוצה להיות, אז זה השולט. אז אמרתי לו, טוב, יאללה, עוד פעם, צחוק. יהודה, run, run, go put out the fire, you need to go put out the fire, יאללה, כמו סמי הקבאי, סמי הקבאי, תלך, תכבה את האש, יאללה, go make a pipi, put out the fire. הוא שכח שהוא כעס, הוא רץ, הוא רץ בטילים לעשות פיפי בשירותים, לכבות את האש. אז זה הסודות שלי, וזה הכלים שאני מקווה שזה יעזור לכם להתמודד עם גמילה מטיטולים, אם זה בן שאוהב את סמי הקבאי ורוצה לכבות את האש, ומתעקש לא לכבות את האש, אז יאללה, חבו את האש בנשמה של הילד שלכם, לפחות שיהיה אש של שמחה. ולא אש של עצבנות, וכן, טוב, אני צריכה ללכת, הבת שנתיים שלי מתחילה לקבל התקף זעם שהיא רוצה לנהוג ברכב, אז נראה לי אני צריכה לזרום עליה קצת עכשיו. כן, צריך כל ילד לחנך אותו לפי דרכו, כל ילד צריך ככה, איכשהו להוציא ולהיות יצירתיים, אין, בחיים, אתה לא יצירתי ואתה מקובע, אין, יצירתיות, ולהשתחרר ולצחוק, אי אפשר לא לצחוק על החיים, אין, בהתמודדות שלנו היום צחוק זה רפואה, זה ריפוי, כן, שיש שבת שלום.